חדשים, אנחנו כאן בערוץ קלף טיים, אנחנו כאן בסרטון חדש. איתי. עם יעל. יעל, תגידי שלום. קוקי מונסטר, פנדה 161. נכון. אופה. היי, פייסקאם, מה קורה? אני רק רוצה להודיע שעומד, כן, יונתן גם נמצא פה, הוא פשוט לא יכול לעשות פייסקאם, פה. אוקיי. זה הידיים שלו, תגיד משהו. שלום. עמית, אולי תסביר מה עושים. אנחנו עומדים לעשות היום IQ טסט, כמו שאתם רואים פה. המנצח יקבל איזשהו פרס, אתם תדעו. אני רק רוצה להודיע לכם על משהו קצר, שאני היום חזרתי מהיוקמפ. היום חזרתי מהיוקמפ, כל מכם שידעו שאני הולך ליוקמפ וכל אלה שלא. אני היום... מה אתה עושה? אני היום חזרתי מהיוקמפ וציימתי שם טון הוולוגים, אני הולך לערוך אותם, ואני כנראה אעלה את זה ב5 חלקים שונים, או ב3. 3? כאילו איך הוא אומר 5 או 5 או 3. אוקיי, רגע, ככה, תקשיבו, עמית. סליחה אם אני אסתכל כאילו ככה, כי אני מסתכל על הוובקאם של עצמי. לא, אל תגדיל את זה. אל תגדיל את זה! אני לא יפי. עמית, אני חושבת שהסברת את זה קצת לא נכון, זה לא מנצח, זה מי שיש לו את ה-IQ הכי גבוה. כן. אז יאללה, אני ויונתן נצא מהחדר. כן, הם יצאו מהחדר, אנחנו נעשה את זה. כולנו נוכל לעבור את כן, רק כולם בקומנטס, השטג. עכשיו תרשמו, עכשיו תעצרו את הסרטון, אנחנו ניתן לכם 10 שניות לרשום בקומנטס מי ינצח. נכון. יונתן, עמית או יעל. 3, 4. רגע, אני רוצה אבל שיראו אותי. 5, 2, 3, 0, נגמר לכם הזמן. בום. יופי. אני ויעל נצא עכשיו. ביי, פיס אאוט. ביי. רגע, הדלת שם. רגע, תגידי שלום, במצלמה, לא רואים לך את הפנים. ביי. ריאה? פינק פלויד. בגללי לא ראו כלום. פינק פלויד. ביי. אוקיי, צופים, אז בואו נתחיל. עכשיו אני פה את השני מילים. איזה מילה לא מתאימה? שומע, מחייך, רואה, מריח. מחייך. איזה יום היה אתמול, אם יום שני הוא בעוד יומיים? יום שני הוא בעוד יומיים, זה אומר שיום שבת, זה אומר שאתמול היה יום שישי! קפה לכוס הוא כמו קפה לכוס, הוא כמו עוגה לצלחת. קפה. צלחת נראה לי. אצבע ליד היא כמו ענף לעץ. רגע, אני צריך לצעוק פה רגע על אנשים. שקט! איזה צורה משלימה את הדפוס? אוי, על אצבעם. What? אוי, לא. בושה. נלך על שמאלה. איזה צורה לא מתאימה לאחרים? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. בואו! מה עוד פה לא מתאים? כאילו אותי. רק שתדעו זה לא על זמן. מעניין. טוב. מעניין. טוב. אין סוף על הקטינו, סוף על הקטיקתו, אליק בליק בום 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 בום. 1, 2, 4, בוא נראה, פה אני מוסיף 1, פה אני מוסיף 2, פה אני מוסיף 3, פה אני מוסיף 4, פה אני מוסיף 5, פה אני מוסיף 6, זאת אומרת שפה אני מוסיף 7, זה די 29. כאילו את הסדרה, אוקיי, פה ב3, פה ב4, פה
רגע, מה? פה ב3, פה ב4, כאן ב10, פה ב4. פה ב4? וואו. נלך ל48. כן, 3. חלק מהצמידים הם תכשיטים יקרי ערך. כל הצמידים עשויים מזהב. איזה משפט בטוח נכון? חלק מתכשיטי יקרי ערך עשויים מזהב? חלק מהצמידים עשויים מכסף. לא, כי זה לא חלק מהתכשיטים. חלק כל הצמידים עשויים מזהב? כזה זה לא. בוא נראה ככה, אני לא יכול לדעת שזה כסף, אבל זה לא יכול להיות נכון, כי אם חלק מהתכשיטים, יש צמידים, חלק מהם יקרי ערך. כולם עשויים מזהב, אז לא רק חלק מהיקרי ערך הם זהב, כי כולם עשויים מזהב. אז זה לא נכון, אבל זה לא בטוח. ביקשו בטוח. חלק זה יכול לחשב הכל? לא, לא נראה לי. אני אלך על זה. דב! אוקיי, תנו לי רק לצלם את זה. עכשיו תורי. בוא נקווה שתלך טוב. כי פשוט כל כך צחקנו על מי שהוא גרוע, שאסור לתת לו לנצח. טיטי. איזה מילה לא מתאימה. שיר, פואמה, פרח. זה או צובע או פרח. שני אלה זה אותו דבר. כי בעצם זה כאילו שאחריה, אז חצי, רבע מ400 זה 100, וחצי מ100 זה 50. אם תהפוך את הכפפה השמאלית, היא תתאים ליד הימנית. שקר. שקרים לי. 3, 6, 10, 20, 24. 6 ועוד 4, 10. בוא ננחש 48, אין לי מושג. 8, 6, 9, 5. איזוגי. הבנתי זה. זוגי. חלק מהצמידים כל הצמידים עשויים מזהב, זה אומר שאין מצב חלק. חלק מהצמידים תכשיטים יקרי ערך, כל הצמידים עשויים מזהב. אין מצב שחלק מהצמידים עשויים מכסף, כי כל הצמידים עשויים מזהב, אז חייב להיות זה. חלק מהפוליטיקאים עצלנים, שום עצלן לא עשיר. זה לא אומר שכל הפוליטיקאים עצלנים לא עשירים. זה אומר שרק חלק מהפוליטיקאים הם לא עשירים. הפוליטיקאים לא עשירים. אז זה בטוח נכון. יש! עברתי את עמית. עברתי אותו. דב. אצבע ליד היא כמו ענף לעץ. אני צודק? כן. מהו חצי של רבע אם תהפוך את הכפפה השמאלית, היא תתאים ליד הימנית. שקר. איזה צורה משלימה את הדפוס? לא. איך? לא. כן. כי אין אף אחד כזה עוד. והם לא יכולים להבין, זה כמו להגיד סדרה קופצת בשתיים, ואז להגיד שהמספר, שזה כל 4, זה קופץ שכל 4 רביעי קופץ ב3, כשלא מראים לכם את הרביעי. איזה צורה לא מתאימה לאחרים?
אני הייתי אומר זה, כי זה היחיד שחצו לחצי. פה ניחשתי. לא הבנתי מה ה-IQ בזה. איי-קיו זה לא כאילו לדעת, אתה יודע, מיליון ועוד חצי וחצי. זה לא כאילו, איי-קיו... אני יודע את זה. יא, עמית. עמית, למה? רויאל ג'י ג'י, כי אתה רואה, זה צד שני. זה הפוך, זה מראה. שיט, אז הייתי בזה. בחר את האיור אשר מתאים לצורה הטובה ביותר למלבן הרחב. למלבן על... כוונה לזה? עמית, זהו, ירד מהבניין. בחר את האיור אשר מתאים ביותר למרחב הלבן. זה מה שאומרים לך בשביל לחסל את הבנדית. תומאס קטיר זה ילדים בחיים. חלק מהפוליטיקה. עצלנים. הנה, פה אמרתי, חלק מה... שום עצלן לא עצלן. חשבתי שבודק. חלק מהפוליטיקאים עצלנים. שום עצלן לא עשיר. איזה משפט בטוח נכון. שום עצלן לא עשיר. חלק מהפוליטיקאים לא עשירים. עברתי את שניכם! מה? ניצחתי! ומוס! ניצחתי! אני נכנסתי הרבה יותר דאב! אז לא, זה לא מראה על קיוש לך כלום. דאב! אני נכנסתי שלא ידעתי. טוב, זוז רגע, אני רוצה להפעיל את הפייסקאם. דאב! עמית! מקום אחרון. הגיוני, אני יודעת סתם. עמית, תזיז את ה... אתם יודעים לפני תחילת הסרטון הזה? שקט! זה קלפס מומנט! הוא אמר שאני אנצח. שקט. Leave one like for one love Amit that is so dumb. Leave one like. Leave one like to make Amit smarter. אז כן, חברים, זה היה כל היום. מקווה שאהבתם. אני לא. תנו לייק בשביל עמית חכם יותר. תנו לייק. one like. אני יודעת את הסיום. שימו לב, תנו לי את זה. לייק, סאב, קומנט, ויאללה ביי. תנו לייק בשביל לא, ויאללה שעמית ביי, יהיה יותר חבר'ה. חכם. one like equals one happy עמית. one smarter עמית. את צריכה עכשיו להעיף אותי מהפריים. אוקיי. אאו! מי דולר. זה לא באמת קל. אומייגוד. אבל זה כן קל. נראה לי. נפלתי עכשיו עם כל הכיסא, תראו. יש לי את הכיסא הזה, אני פשוט עפתי עם... שברתם לכיסא. כולו אחורה. וואו, לא! אז כן, צופים, אני רק רוצה לציין כאן משהו אחד אחרון. כרגע נשבר לי הכיסא. יש לי את הכיסא הזה כבר מחשבות. 50 שנה. לא, יש לי את הכיסא הזה יש לי כבר כאן, 5 זה שנים. כלום. זה שלי. גם לי יש אחד כזה. בקיצור, ובזכות יש לי את לך. הכיסא הזה כבר 5 שנים. והוא לא נשבר לי, היום הוא נשבר. ושאתם, לייק, סאב, קומנט. האוטרו מתחיל עכשיו. יאללה ביי.